מוציא אוכל מן התנור. אמן. איפה עכשיו? בן זונה! נראה לי כמו חתול ועכבר. תמיד יחד וכל הזמן רבים. סלמון נעלם לאבא שלו לפני כמה ימים, ואנחנו מאוד דאגים לו. מה עשית לילד הזה? נעיר! בן זונה! איפה היית? רוצה שתעזור בציון, די, שחרר אותו. תן לו ללכת. את תראה, זה יהיה כמו הגדול. בסוף הם יהרגו אחד את השני. אתם אחים, תנסו להסתדר. משפחה שכזאת.